שלום לכולם, שמי אתגר נפתלי. כאן אני אחלוק את המחשבות שלי על העולם הפיננסי, התנהלות עם הכסף. אני כבר תקופה די ארוכה נמצא בעולם השקעות, ובערוץ זה אנסה לחלוק איתכם את כל הניסיוני. אני לא אדבר בכלל על מניות, לא מה לקנות, לא מה למכור, לדעתי יש מספיק ערוצים לנושאים אלו. אנחנו כאן נדבר איך להיות מוכנים להשקיע את הכסף והזמן שלנו נכון. נדבר על דברים פונדמנטליים בתחום פיננסי. איך נתנהל נכון עם הכסף, במטרה בסוף להגיע לעצמאות כלכלית, זה המטרה. אני אציג את דברים מזווית קצת שונה, להוסיף דוגמאות וסיפורים חדשים, כדי שיהיה מעניין. היום נדבר על נושא חשוב מאוד, מה עובד בהשקעות, ומה לא. אני אנסה לחסוך לכם הרבה זמן וכסף. כלומר, שלא תבזבזו כמה שנים מחייכם על שטויות ולא תסכנו את הכסף שלכם. המידע שאני אעביר לכם כעת הוא חשוב מאוד. נתחיל בדוגמה האהוב עליי. אני אוהב להציג אנלוגיה של תעשיות בריאות ותעשיית ספורט. תארו את עצמכם שיש בעיית משקל עודף. מטרתנו היא להוריד במשקל. לרדת במשקל. איך אנשים פותרים את הבעיה הזו? הם נרשמים לחדר כושר, נכון. מראש מתנצל על כל מה שאגיד לגבי תעשיות כושר, זאת דעתי כמובן בלי לפגוע את אף אחד. תעשיית הכושר היא ענף מאוד לא אמין. למה? כי אם נבחן את העסק הזה, המטרה של בעלי המועדוני ספורט היא למכור לנו תקווה. הם בעצם מוכרי תקווה, מבטיחים שיהפכו להיות רזים יותר, חטופים יותר אולי, ביום מן הימים. לאנשי הצוות לבעלי חדר הכושר אין מטרה שתורידו במשקל. המטרה שלהם היא למכור לכם מנוי, ולא מעניין אותם אם תבואו או לא תבואו. למעשה הם מרוויחים יותר אם לא תבואו. מטרתה היא למכור כמה שיותר מנויים ולדאוג שרק כמה מאות אנשים ישתמשו במתקנים. כשאני מסתכל אחורה, נרשמתי לחדר כושר כמו כולם. התאמנתי שם די תקופה ארוכה. עשיתי סקווטים, הרמתי משקולות, עשיתי אירובי, לקחתי שיעורים עם מאמן אישי, ובכל זאת לא כל כך הצלחתי להוריד את משקל ואולי אפילו השמנתי. מה שהבנתי מאוחר יותר זה שהכל שטויות. התחלתי לקרוא ספרים נכונים, הבנתי שצריך לעבוד לא בחדר כושר, אלא עם מקרר. כן, עם מקרר. תוך מספר חודשים הצלחתי להגיע לתוצאה רצויה. ושאלו אותי איך הצלחתי, אמרתי שעבדתי בעיקר עם מקרר. כשאני מתאמן היום באופן עצמי, כמובן שאני פותר את הבעיות האחרות, כמו לחיות יותר או לשפר את הבריאות, אבל כשאני רואה אנשים מלאים שמתאמצים להרים משקולות ולרוץ על הריחון, זה טוב, זה בסדר, אבל בכל זאת בא לי לגשת ולהגיד להם, מה אתה עושה? זה שטויות, תפסיקי עם זה. זה לא עוזר למשקל. אבל כמובן שהם מקשיבים למאמני כושר, ולכן הם לא יורדים במשקל, וגם כמובן אני לא אגיד להם שום דבר, והם מפסיקים את האימונים שלהם, והם ממשיכים להשמין. הבאתי את האנלוגיה הזאת כי היא מאוד דומה למה שקורה עכשיו בכל התעשיית פיננסית. זה לא מזכיר לכם משהו? זה בדיוק אותו דבר עם השקעות. יש לנו המון מדיות פיננסיות, ערוצי יוטיוב, ערוצי טלגרם, כתבות, בלוגים ועוד, שאני רואה את התוכן שלהם ומבין שהם בכלל לא מועילים להשגת מטרות שלנו שאנחנו צריכים, כמו פרישה מוקדמת, ביטחון כלכלית, עצמאות כלכלית. כל מה שאנחנו מדברים עליו במדיות פיננסיות בכלל לא קשור לזה, לא פוליטיקה, לא ניתוחים של המומחים, כי זה לא משנה שום דבר. הדבר החשוב ביותר הוא שאתם משקיעים, כלומר עצם העובדה שאתם עושים זאת. אבל לא רק חשוב להשקיע, אלא גם חשוב כמה משקיעים, כלומר גודל השקעה וכמה מההון חוזר לשוק. זמן בשוק זה פקטור חשוב מאוד, כמו מקרה של וורן באפט, שהוא משקיע כבר מעל 70 שנה, וזה דבר הכי חשוב. זמן בשוק הוא סוד הצלחה אמיתי. עוד גורם חשוב הוא סיכון, אבל לא סיכון מההימור, אלא סיכון נכון. אנשים עושים טעויות ומנסים לקחת סיכונים בשוק ההון. אנשים שיודעים הרבה על השקעות ועדיין עושים טעויות גדולות, כי הם לא יודעים איך להתמודד עם הרגשות שלהם. אני אוהב ללמוד מהטעויות, אפשר ללמוד מהם. הבחירה של קטגוריות נכסים והאחוזים שלהם בתיק, גם היא חשובה.
לא באילו מניות אנחנו משקיעים. אם אני אסתכל בערוצים אחרים שכן נותנים דעתם על מניות של נכסים שונים, אני תמיד שם לב לשאלות מה לקנות. מה יש בתיק שלך, איזה בוקר לבחור, מה יהיה משבר, גם יהיה משבר, לא יהיה משבר, מה שער הדולר, כל השאלות בקדומה. כשאני רואה את השאלות האלו, אני אפילו מבין שהשואל לא מתקרב למטרות אמיתיות. הכמות האדירה של המדיה הפיננסית מתקדמת בדברים שאין לנו שליטה עליהם, כמו מחירי מניות, שערי דולר, מדיניות ממשלתיות, חדשות, הם לא משברים ועוד. במקום להתמקד באמת בדברים חשובים. אני טועה שכל המדיה הזאת מתקדמת בדברים שאנחנו לא שולטים בהם. ולמה אנחנו בכלל דנים בזה, אם זה לא מקרב אותנו למטרות שלנו? חשוב לשאול את עצמם את השאלות נכונות, כמו האם המטרות שלי נכונות? האם אני בכיוון נכון? אם ההכנסה שלי מספיקה, ואם היא לא, מה אני עושה כדי להגדיל אותה? האם אני לומד משהו מזה? מה אני לומד? מה אני לומד חדש? איך אני מעריך את חיי כדי שאוכל להשקיע במשך זמן רב יותר? אלה שאלות שחשוב לשאול כדי להתקדם וללמוד. כמובן אני אעשה סרטונים ונדון גם לשאלות אלו בעומק בהמשך. לסיכום, הסוד להצלחה בבורסה הוא לא בהכרח לדעת על איזה מניות לבחור, אלא לדעת לדחות סיפוק ולהשקיע בצורה חכמה לאורך זמן. הספרים ומדיות פיננסיות לא יספרו לכם איך להשיג את הכסף להשקעה, אבל זה הדבר החשוב ביותר. כי מדברים תשקיעו, אבל קודם כל צריך להשיג את זה. מה עושים בשביל זה? אני מציע לכם להקיף את עצמכם באנשים שחושבים ומבינים בהשקעות בצורה נכונה, ללמוד מהם, להשקיע את הזמן שלכם בנכסים שמחזירים את ההשקעה לאורך זמן. לבסוף אני מזמין אתכם לעקוב אחרי בערוץ היוטיוב. בינתיים להיום זהו, אנחנו נעשה עוד סרטונים. אם הגעתם עד כאן, אני אשמח אם לא תשכחו לתת לייק, להירשם, ללחוץ על פעמון, ולי יותר מוטיבציה לעשות סרטונים חדשים מעניינים. תודה רבה, להתראות.